שלום, קוראים לי אריאל קינן. לכל אחד ואחת מאיתנו יש מתנה מיוחדת במינה להביא לעולם. אני כותב מילים, כותב מנגינות ושר. תן לי חיים, זרוק בי נשמה. אם אתם צופים בזה עכשיו, אז כנראה שהחלטתי ללכת על המהלך הזה, לעשות הדסטארט, לגייס את כל העולם להצטרף אליי במסע המופלא הזה, בשביל להשלים את האלבום הראשון שלי, בעזרת השם. אלבום שהוא מגוון מאוד, יש בו סגנונות שונים, יש בו שמחה, אהבה, אמונה בעצמנו, יש בו תפילת הלב, כיסופים, ואת הכוח המרפא שבניגון. בקיצור, מוזיקה טובה. אז אני מזמין אתכם להצטרף אליי לדרך. תודה רבה מראש. אוהב, אריאל.